יודע את האזורים איפה שאני הייתי, ששם לא נמצא. היער הוא כזה גדול, אתה תחסוך 15 שנה. אני לא יודע מתי תצא, אבל אתה תחסוך 15 שנה. תהיתי כסה עובד בקש עבדך, אדם גם בטעויות שלו, גם מטעויות של אנשים אפשר ללמוד. וצריך עצות, אז גם התייעה, ההוא תייעה, יכול ללמד בן אדם עצה. לאן הוא לוקח אותו? למקום שהוא שורש כל העצות טובות. תרי"ג מצוות ניתנו בסיני. שהוא בחינת העצות מהצדיק, כי שם קיבלו ישראל תרי"ג עטין, עצות. חזאי דהדרן דהעקרבה, שיש עצת נחש, עקרבים, נחשים, אותו דבר, שעל ידיהם אין יכולים לקבל עצת צדיקים זרע אמת. לאור דברי רבינו, אני הייתי מסביר יותר עוד, שהרבה פעמים אדם פוחד מהחכמים. למה? העצה שלהם קשה. העצה של הכסיל, הוא מוותר לך. יש לו הרבה קולות בעבודת השם. צריך לדעת שקולות זה מחריב את האדם. אנשים חושבים, רוצים להקל. להקל ביסודי תורה, זה לא נובע מתוך יראת שמיים. הנה תראו ביפת תואר, לקחת יפת תואר, אומרת לו התורה, לקחת אותה? סופך לסנותה, סופך שיהיה בן צורר ומורה בבית. אבל זה מותר לי. מה אתה לוקח בדיעבד, אתה עושה מזה לכתחילה? אדם צריך לדעת, גם כשהוא עושה בדיעבד של התורה, שהתורה מתירה לו משהו בדוחק, לדעת שזה זמני. נתתי דוגמה, בן אדם נמצא במקום שאין לו חלב ישראל, אין לו שוקו, אין לו מהדרין. מסכנים, הילדים שלו משרים לחתיכת שוקולד. רוצה לתת להם, קונה להם חלב נוכרי, אבקת חלב נוכרי. יש מתירים. כשאתה מגיע למקום שיש קשר, אתה יזרוק את זה. זה לא קשר. כל היתר הזה הוא כשיש ילדים קטנים ובמקומות. להיזהר, היתרים. חז"ל לא סתם גזרו את הדברים שגזרו. גזרו אותם כי ראו ברוח קודשם כמה זה יעזור ליהודי. כמה זה יעזור. אני לא הייתי אוכל חלב נוכרי. לא חלב ולא אבקת חלב. כי היינו בצרפת, מישהו הראה לי פסק של הרב צבי פסח פרנק והרב עובדיה, שאבקת חלב נוכרי אפשר להקל. למה? כי יש מפעלים. האמת שהיום אי אפשר להקל בכלל, משום ש... שמים כבר אבקה שעושים ימי גבינה, וזה נורא ואיום. שזה ודאי אסור גם לכל הדעות של הפוסקים. לא כאן המקום להאריך, אבל בקיצור, איזה יום. נסעתי לאיסטנבול, ומשם כדי לנסוע להזכרה של הסבא רבא של רבי חיים פלאג'י. רבי חיים פלאג'י היה כל כך מחמיר בחלב נוכרי, ביוגורט של גויים וזה. בקיצור, הייתי אצל חבר, אומר לי, אני רוצה לקחת אותך לבוספורוס, בלילה ככה היה זרע, עשינו ככה שיט, היה קר, ממש קר, ככה ראיתי מקור, הוא אמר לי, בוא תטעם משהו טוב, תחזק את הלב שלך. אז הוא הזמין לי כוס סחלב חם, סחלב. כשהוא הביא לי את הכוס אמרתי לו, ממה זה עשוי? אמר לי, חלב. אמרתי לו, הסבא רבא שאני הולך לקבר שלו עכשיו, הוא מחמיר כל כך גדול בחלב נוכרי, אני עכשיו הולך לקבר שלו ואני אשתה חלב נוכרי. יש שם כמה, הם היו דתיים. אמרו לי, מה פתאום, הרב פיינשטיין, מתיר, בוא, חזקו עליי דבריהם, בקיצור. אמרתי, לא נפגע בהם. מה אומר לכם? רק הכנסתי לגימה לפה. כאילו נחש נכנס לי בבטן. אחרי כמה דקות הם רואים אותי, העיניים שלי מסתובבות. אני מתחיל להתקפל על הרצפה. כאבים,
איומים ונוראים. הקיתי את נשמתי. הייתי על הרצפה, מרוב כאבים, התפתל. אמרתי, כמה גדולים דברי חכמים. אמרתי, אני מקבל על עצמי, מהיום אפילו לא פירור, לא אבקת חלב, ולא שוקולד חלבי, ולא שום דבר. אדם צריך להיזהר, מקולות צריך להיזהר. כולה היא מעולם לא הנהגה קבועה. ההנהגה של יהודי היא לרצות להחמיך. הכולה היא כשאתה בדרך, כשאתה מחוץ לבית, כשאתה במקום שקשה, אז עושים כולה. כולה היא לא במקום ש... יהודי, הנקודה כולה היא לא יפה בשבילו. יהודי צריך לרצות את בורו כל הזמן. זה כמו שתגיד, כמו שבעל יגיד לאשתו, תגידי לי, אפשר לא להביא להחזר פרחים? אפילו שהוא לא קונה תמיד, כן? יגיד, אפשר לא לעזור לך? אפשר להגיע מאוחר? זה לא, נכון, זה לא כזה מעצבן אותך. זה הפגיעה. אני בא ואומר לקדוש ברוך הוא, אני מחפש כולה, איך לא לעבוד אותך טוב? זה נורמלי? זה ודאי לא נורמלי. יהודי צריך ברצון שלו להיות, ברצון להיות הכי מחמיר בעולם. אלא מה? נוסע. אז פה נכנס לנקודה, השיקולים. אם אני אתמהמה פה, אני אפסיד זמן, אני אתעכב, אני ארוס את הבריאות שלי. אז יש פה, פה נכנס לנקודה. אבל הרצון הזה להקל, מאיפה זה בא הרצון הזה? מה זה? לכל אחד שיותר מקל הוא יותר חכם. להראות, לעמי הרצות, ועושים ספקי ספקות וכל מיני קשקושים, מתירים את כל התורה. כוח דהתרה, זה לא כולה. זה להגיד מותר. מותר זה לא כולה. כולה זה להקל. להקל מעליך את המסע. המילה כולה, זה להקל את מסע יראת השם מעליך. מותר, הוא סובר שזה מותר. בית ילל ובית שמאי אומרים, זה מותר, אני אומר לעשות. זה לא שייך לכולה וחומרה. כולה זה לקחת את המסע של יראת שמיים, לפקפק אותו, להוריד ממנו. אדם צריך לדעת, אנחנו רוצים להיות יראי השם. אז הרבה פעמים בן אדם, הוא לא נדבק בצדיק האמת, כי הצדיק אין אצלו כולות. אז אומר, קשה לי להחזיק בכאלה מקומות. עקיצתם עקיצת הקרב, תן לי ללכת לאנשים הכלילים המקררים ביראת השם, שזה מבחינת עמלק שהוא מקרר טוב. וקיימה כי חמרך עיוורת, אומר, ראיתי אותם עומדים כי חמרך עיוורת. רבינו אומר, חמרך עיוורת כמו חמורים לבנים, אבל חמרי או הדסים או חמרי חיוור, אתה אומר, מה זה חיוור? זה מבחינת ציצית, שהוא שמירה מהצד הנחש מניעוף. כמו שאמרו חכמנו זכרונם לברכה, איזה הוא עונשו גדול, של לבן או של תכלת? אדם מבטל מצוות ציצית. מה יותר חמור, זה שלא שם את הציצית או זה שלא שם את התכלת בציצית? מי שיש לו תכלת והוא לא שם, או מי שיש לו ציצית והוא לא שם ציצית. מה יותר חמור? זה שתי מצוות נפרדות. הרמב״ם מונה אותם כשתי מצוות. ולכן חז"ל אמרו, אין הלבן מעכב את התכלת, ואין התכלת מעכב את הלבן. אז מה העונש יותר גדול? ואמרו, משל לאחד שציווה להביא לו חותם של זהב, היינו תכלת וחותם של תית. היינו לבן וזהו חומרי. חמרי לשון חומר ותית, חיוורה, היינו לבן, כי עכשיו זה עיקר הציצית. אומר רבינו, רבינו, בזמן רבינו, לא היה, זה היה כבר אחרי שנחרב את המקדש, התבטל הציצית. רבינו אומר באמת, בשביל התיקון האמיתי, ולכן באמת השם יתברך גילה לנו לפני שבא משיח, גילה לנו את התחלת. כי תחלת, כמו שהזכיר רבינו לפני המזכיר, דומה לים, וים דומה לכיסא הכבוד שנזכר בשם. אני אמרתי שכל המלחמה, היום בשיעור אמרנו, המלחמה של עמלק היא זכור.
אל תשכח, מתחילה בזכור, מסיימת, מתחילה בזין, מסיימת בחט. זין חט. מה הכוונה? כל העניין של עמלק הוא שכחת התורה. לאבד, לאבד את הראש. יש בן אדם הולך, מאבד את השעון שלו פה, מאבד את הטלפון שלו שם, מאבד את הכובע שלו, מאבד את החליפה שלו, מאבד. אין לו סדר בראש. עמלק בא להשכיח מהיהודי, מי זה הקדוש ברוך הוא. ולכן כל עיקר המלחמה בעמלק, עם מה שהוא רוצה לאבד אותנו, ייזכור. ציצית, תפקידו זה הוא ריתם אותו, הוא זכרתם את כל מצוות השם. לא להשיח דעת מאלהות אף פעם. זה תפקיד של ציצית. שיוויתי השם לנגדי תמיד. לכן הציצית צריכה להיות בחוץ, הוא ריתם אותו, הוא זכרתם את כל מצוות השם. וזה עיקר הציצית, שמעתי בת קול שאומרת, אוי לי שנשבעתי, פירש רש"י, מה נשבע השם? על הגלות. שהוא נשבע שעם ישראל יצאו לגלות. היינו על ידי ציצית יכולים לבוא לעצת צדיקים לבחינת האמת, ועל ידי אמת באים לאמונה, ועל ידי אמונה באה הגאולה. וזהו ששמע כאילו חרטת השם יתברך על הגלות. כי הציצית שהם חמרי חיוורה גרם כל זה. שמה שאדם בא לאמונה, ועל ידי אמונה מתקן מידת אמת, ומקבל את עצות התורה, וזכרתם כל מצוות השם ועשיתם אותם. וזה גורם בשמיים שמחה גדולה, והשם יתברך מתחרט וצר לו על הגלות שנתן לבניו. וזהו פירוש, רבנו חוזר עכשיו, חזרה לנקודה שהזכיר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, הושבו אישה לאיש, וכתוב במחילתא, יכול להיות תלמידים לומדים ואינם מבינים תלמוד לומר אשר תשים לפניהם כשולחן ערוך. אומר רבינו, כל מקום שנאמר ואלה מוסיף, זה בחינת יוסף, בחינת שמירת הברית, בחינת ציצית. רחל אמנו היא עיקר התיקון בקדושה. למה? רחל, גם כשהיא נולד לילד, איך היא קוראת לו? יוסף השם לי בן אחר. אין לו שם עצם. הבנתם? יוסף הצדיק אין לו שם עצם. יוסף הצדיק הוא נולד בשביל שיבוא מישהו אחר. השם שלו אומר יוסף השם לי בן אחר. לכן יוסף כל המהות שלו היא נתינה לזולת, הוא ביטול העצמיות. תראו מה שקורה עם אחים שלו. הם מכאיבים לו והוא אין לו כלום. עוזר להם. למה? כי זה השורש אמא שלו נתנה לו. יוסף הוא תוספת דקדושה. מה שהיא אומרת, יוסף השם לי. ומה הוא עושה יוסף? כל הקדושה שלו היא קדושת הברית, היסוד, המחשבה. אדם רואה בניין רב קומות בחוץ. אתה לא יכול לבנות בניין כזה אם אין יסודות חזקים. ככל שהבניין יותר גבוה, יותר גדול, אתה רוצה שיחזיק יותר מעמד, חייב יסודות חזקים. מי כמוך יודע זאת? בניין של 100 קומות, כמה קומות צריך מתחת לאדם כדי להחזיק אותו? יש כללים באחוזים, כמה צריך? עומק? זה לא רק עומק, זה עובי. עובי, כן. צריך איזה 10 קומות בשביל 100, כדי שיתפס חזק. אז זה, היסוד הוא לא נראה תמיד. קדושת היסוד, מה זה? היא מחשבה. אדם צריך לדעת שקדושת היסוד היא לא רק בברית מילה, היא בכל דבר. יסוד זה השורש של כל דבר. אדם שלומד תורה בצנעה הוא מקדש את היסוד שלו. היסוד קדוש. אדם שנזהר מכל מחשבה רעה שיכולה לפגום אותו בכל בחינה, זה יסוד. זה יסוד, זה קדושת היסוד. קדושת היסוד זה השורשים טובים. הסברנו איך הרהורי העבירה אוכלים את הבן אדם, זה מה שהסברנו בשיעורים קודמים. מה זה הרהורי העבירה? העולם של פנטזיות. אומר רבינו, כל מקום שנאמר ואלה, ואלה המשפטים, מוסיף על הראשונים. ומה זה תוספת? זה בחינת יוסף הצדיק, יוסף השם לי. בחינת שמירת הברית, בחינת ציצית. הסברנו שעל ידי ציצית, ציצית מה הוא? אמרנו שמה שיעור ציצית, שהציצית יחסה על הריין, מחסה את הערווה. שזה בחינת
יפת ושם שכיסו את ערוות אביהם. הפך חם. הציצית כבגד או כבתיד? כבגד. צריך להגיע עד למטה, לחסות. המשפטים זה בחינת כולו זרע האמת. מה זה משפט אמיתי? שהחכם, השופט, משכנע את בעלי הדין. אם המשפט שלו הוא קל, הוא לא טוב, הוא לא יכול לשכנע. עיקר הצלחת השופט היא תלויה בכוח השכנוע שלו. שופט לא יכול להגיד זה חייב וזה זכאי. פסק דין שלו אמור לשכנע. שופט שהפסק דין שלו לא משכנע, הוא מביא מרירות אדירה עליו. אומרים שהוא עבלן, שהוא חמסן. היום בגץ פוסק דברים שהם כהלכה למשה מסיני. הוא מקומם עליו טעם. למה? הוא לא יודע להסביר. הוא עצמו זה לא ברור לו. אז מה אתה פוסק? עיקר ההצלחה שבן אדם הולך לצדיק, לצדיק יש נועם. הוא משכנע אותך לקבל את העצה. כשאין לך, כשאתה לא מבין בשכנוע, אתה צריך אמונה. אבל בדרך כלל, אתה מרגיש את הנפש שלך רגועה אחרי שאתה שומע לצדיק. אבל הרב, אם הולך לצדיק, סימן שיש לו אמונה, לא? יש לו אמונה, אז אתה רוצה לדעת מה המשפט, מה האמת. אז זה מה שכתוב, שהוא זוכה להעצת צדיקים לבחינת אמת. כי תכלית המשפט זה שיתקבל אצלך, שאתה מבין שזה האמת. שזה מה שטוב לך, שום דבר אחר כבר לא מבלבל אותך. לכן שבן אדם לוקח עצה מצדיק, אז הוא מגביר בליבו את השקט הנפשי, הוא לא לחוץ. הוא עושה בסדר. וזה מה שהוא אומר, לבחינת אמת, אשר תשים לפניהם, זה בחינות קד, התחבר באמת. וזהו בחינת רושבו אישה לאיש, כי זה איש ואישה הם בחינת התחברות אמת ואמונה. אומר רבנו, למה אשר תשים לפניהם רושבו אישה לאיש? אומר רבנו שמשפט זה עצה. מה הסברנו לפני כן? שכשאדם שומע עצה מצדיק, יש לו זיווג עם הצדיק, התחברות עם הצדיק. יש לנו התחברות מיוחדת עם הצדיק, ונעשה זיווג. אומר רבנו, ואלה המשפטים, הושבו איש על האיש. זאת אומרת, שיש פה, הרי מה זה, הסברנו, מה זה הנקודה של העצה? יש אדם ששואל, מבקש, כמו האישה שמשתוקקת על בעלה. יש את הצדיק שמשפיע, ויש את האדם שמקבל את העצה. שזה בדיוק אישה ואיש. כי איש ואישה הם בחינת התחברות, אמת ואמונה. מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו? וארסתיך לי לא, באמונה. מה האירוסין עם השם? זה אמונה. מה זה בחורה שמחליטה להתחתן עם בחור? זה רק אמונה. היא הולכת איתו, הוא סטודנט באוניברסיטה. כסף אין לו, ישן אצל ההורים שלו. והוא מבטיח לה ערים וגבעות. אני אקנה לך את הפנטאוז הזה, את רואה את המכונית הזאת, תהיה קטן על מה שאני אקנה לך. את עוברת ליד ויטרינה, מסתכלת על התכשיטים, שיהיה לי כסף, יהיה לך ירושלים של זהב. והיא מסתכלת עליו עם איזה עיניים מבריקות, תודה רבה, אהוב שלי. מה תודה רבה, הוא לא קנה לך אפילו, אין לו בשביל לקנות לך מנה שווארמה, את אומרת. מה יש לה? יש לה אמונה. והוא אצלו זה אמת. הוא לא משקר. הוא אוהב אותה, הוא חש שזה קרוב, שזה מה שהוא יביא לה. זה התחברות של אמת ואמונה. מה הוא עושה? הוא משכנע אותה. אותו דבר כשאדם הולך לצדיק, יש בו בחינת אמונה. הוא כבר יודע, זה מסודר הסיפור. רק אם אדם מרגיש ככה, הוא יבשר, בישועה גדולה. אם אדם הולך לצדיק ולא מאמין בברכה של הצדיק, כן, עדיף שלא ילך. למה יערער אחרי מיתותיו? למה ילך הביתה? יחזור אחרי זה כולו, מדוכדך. אמונה, אסור לשייר כלום. צריך לעשות חשמה איזה צדיקים אפשר ללכת. טוב, אם אתה חושב שהוא צדיק, אז תלך, כן. זה לא הצדיק פועל את הברכה. זה אתה המאמין שמקבל את הברכה, שמפעיל אותה יותר חזק. אחד שאל את השאלה שלך, איך אפשר לדעת, יש כל כך הרבה שרלטנים.
אני אגיד לכם סיפור נפלא של הרבי מסאטמר. זה לא מן העניין, אבל צריך לדעת את זה. סיפר הרבי מסאטמר, זכר צדיק לברכה, אמר, איזה יום היה מלך במרוקו, שרצה לדעת כמה תושבים יש במדבר, יש מדבר עצום בין מרוקו לאלג'יר, תבזוג, לא, תבזוג. יש מדבר עצום בין מרוקו לאלג'יריה, שנקרא מדבר סהרה. מדבר הזה גדול מארץ ישראל, לא יודע בכמה, אולי 30 פעם, 40 פעם. רק מדבר. חולות, יש פה ושם כמה נביא מדבר. בקיצור, המלך רצה לדעת מי ומי שם, מי נמצא שם. שלח שליח מלכותי ללכת, והלך השליח, ראה מדורה של בדואים, יושבים ככה נוודים. אמר להם, אפשר להצטרף אליכם לקפה? אמרו לו, כן, בטח. ישב איתם, אומרים לו, מה העיסוק שלך? אמר להם, אני, המלך שלח אותי לדעת מי גר פה, מי פה האנשים החזקים. כל אחד עם הדמיון המזרחי שלו. אמר לו, אני אבו עלי, אני אבו חטב, אני אבו אבו אבו. מה זה אבו אבו, שואל אותו? אבל אתה רואה מפה, עד ההר שמה, הכל שלי. כל האדמות האלה שלי. אוי ואבוי מי שייכנס פה בלי רשותי. והוא אומר לו, ומה שלך? אומר לו, אתה רואה מאחרי ההר ההוא? עד אחרי שתי הערים זה שלי. הוא רושם, והם מבסוטי, עשו עליו רושם. הלך לדרכו, כעבור חודשיים, מגיע גדוד של צבא, אומר להם, חביבי, אתה אמרת שמפה ועד ההר זה שלך, יש פה חצי קילומטר, אתה צריך לשלם ארנונה. כמה זמן אתה מחזיק בזה? 50 שנה. הארנונה שלך, אם לא תשלם את זה, יחתכו לך את הראש. וואי, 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 וואי. ככה כולם, והוא נותן להם, אתה חשבונות, הם יודעים שזה הרבה כסף, יודעים שזה המון. אין להם. מה עשו? לקחו שליח, שקצת יודע קרוא וכתוב, שלחו אותו שילך לעיר הבירה לבטל את רוע הגזירה, אז סתם ישבו שתו כוס תה, הסתלבטו עליו, מה אגיד להם? הם נוודים, הולכים לפי הגשם, איפה שיש עשבים הולכים. טוב, זה יושבי כדר, כל הזמן כדורנית הם, כדורנים. רואה איזה, מסתכל על הכפר, רואה במרכז הכפר יש בית גדול, כל הבתים בכפר קומה אחת, יש בית אחד שלוש קומות. הוא אומר, פה גר בטוח המלך. נכנס, דופק בדלת, דופק, פותח לו בן אדם, הוא נופל על פניו על הרצפה, אדוני המלך, תראה מה אתה משוקע, מה אדוני המלך? אנחנו פה עניים, מה עניים? הוא אומר, תראה, בתים. הוא אומר, מאיפה אתה? אמר, אני מהמדבר, מה משוגע, אתם באוהלים. אבל פה אתה, אנחנו עניים גמורים, אין לנו כלום, אתה יודע מה זה בתים? מה אתה מדבר? מסביר לו קצת, תספר לו, אמר לו, תזדה, אתה עושה שטויות. טוב. עוזב את הכפר, הולך עוד כמה ימים, רואה עיר יותר גדולה, וואה, מכובדת. מסתובב בעיר, רואה רחובות, פרדסים, אילנות, מסחר, מסתכל, מסתכל. רואה בניין גדול, יפה, אומר, פה המלך. הולך, דופק בדלת, אדוני המלך, תגיד לי מה אתה משוגע? אני אמנם אדם עמיד, אבל אני לא רחוק מלהיות, לא מושל ולא... איפה המלוכה? אומר לו, תלך שבעה ימים כדי להגיע לארמון המלוכה. מסבירים לו, טוב, הולך, הולך. כל מקום הוא משתאי, משתגע. סוף סוף הגיע לעיר המלוכה. אומר, עכשיו אני לא אעשה שטויות. לא ישאל בבתים, שואל איפה הארמון. שואל בדיוק מתי המלך, חושב שאפשר לדבר עם המלך, מתי המלך יוצא לעשות סיבוב בגן. בקיצור מסבירים לו אותו, הוא רק נכנס, רואה את כל מה ששמע, הוא לא הבין, רואה את השומר ראש של הכניסה, רואה אותו עם חרב ככה עומד, כפתורים מזהב, הוא בטוח שזה המלך. טוב, אדוני המלך, תגיד לי מה אתה משוגע, אני משרת.
אתה נכנס, נימה, עובר עוד גן, עוד גן, עד שהוא מגיע ממש לטרקלין, והאנשים שם שומרים, אומרים אם המלך יראה את הבן אדם הזה, מה זה יצחק? איזה טעם, איזה איש, תרמה, משוגע ככה. פתאום יוצא השומר ראש של המלך. שומר ראש של המלך, יש לו בגדים מיוחדים. לא כמו השומר של הכניסה בחוץ. טוב? ואז הוא רק רואה את השומר יוצא, נופל על פניו, משתתח. אדוני המלך, הושיעה, הושיעה! ההוא מצא חן בעיניו הליצנות הזאת. כן, עבדי, קום, מה בפיך? מורה לו את המכתבים של הארנונה. אמרו לו, אנחנו כלום, ישבנו בלילה, ראינו בן אדם עובר, סיפרנו לו סיפורי בדים של בדואים. אמרנו לו, שייך לי מפה עד לפה, הכל שני. קיבלנו ארנונה, מה אנחנו, מה חיינו? אנחנו נוודים, מסכנים, יש לנו רק את האור שלנו וזהו זה. אתה רוצה לפשוט מעלינו את האור? בוכה, בוכה. הוא לוקח, מוציא את העט שלו, השומר, מוחק, אומר, הכל מבוטל, תחזור לכפר, תגיד להם שהכל בסדר. הוא בוכה, תודה, תודה, אדוני המלך. אדוני המלך, אני מתחנן בפניך. כשאני באתי, עשיתי את כל המסע הזה, חודש ימים אני מסתובב. ראיתי בכפרים, בערים, יש להם צנרת של מים. מים מגיעים עד לכפר. אנחנו אין לנו מים, צריכים לנדוד כל הזמן, לכן אנחנו משוגעים, הולכים בחול, הולכים... תעשה לנו, שלח לנו איזה צינור כזה למדבר, אתה תחיה נפשות. אמר לו, גם את זה קיבלת את מבוקשך, יהיה לכם סלילה של כביש, ומים זורמים לאורך כל הכביש. הוא בוכה, תודה רבה, תודה. אומר אדוני, המלך, תראה איזה בערות יש לנו. יש לנו איזה מורה שלמד אותנו קרוא וכתוב, קצת תרבות, אנחנו נראים כמו בהמות מול האנשים פה. גם את זה קיבלת, הממלכה תכין לכם בית ספר. הוא משתגע, אומר לו, תודה, תודה. אבל המלך האמיתי רואה את כל זה מהמרפסת למעלה. ואז יורד המלך, השומר הזדעזע. הוא רצה לצחוק. המלך אומר, כשהוא ראה את המלך האמיתי, ראה עם הכתר, התעלף, איבד את ההכרה, העירו אותו. אומר, אדוני, לא התכוונתי למרוד בך, לא ידעתי, אני כלום. לא... אומר לו, אדוני, המלך אומר לו, אתה מתוק מדבש אתה. אתה אוהב את, את האחים שלך, באת חודש וחצי מהמדברות. כל מה שהנבל הזה אמר בשמי, הוא אמר בשם המלך, אז צריך לעשות. הוא יתעלה על העמוד, אבל אתה תקבל מה שהוא הבטיח בשם המלך. אמר הרבי מסאטמר, האמונה הפשוטה, לפעמים בן אדם אומרים לו, זה צדיק. מה הוא הולך? הוא חושב שזה המלך. הוא מדבר עם המלך. הוא מדבר איתו בשם השם, אומר לו, ככה השם אמר. הוא חושב שככה השם אמר. צריך לעשות ככה, צריך לעשות ככה, צריך לעשות ככה. הוא עושה בתמימות מסכן. אומר הקדוש ברוך הוא יתעלה על העמוד, אבל אתה מה שהבטיח בשמי הוא של הקדוש ברוך הוא. לכן באמונת צדיקים אם האדם מותם, לא יצא לו נזק. צריך לדעת את זה. שומר פתאים השם. הקדוש ברוך הוא. כמובן, אם רב אומר לכם לגוע בפסיק מהשולחן ערוך, צריך לקום וללכת. זה הכלל, הפשוט. אם בן אדם אומר לך, אם אתה רואה שהוא מבטל, סעיף, סעיף משולחן ארוך, סעיף. תקום ותלך. עכשיו תהי צבי, איך זהו שהוא משיח שקר? היה יושן על הגב, לא יושן על הצד. אמר עליו התז, משיח שקר. אין משיח שיעבור, אין צדיק שיכול לעבור על פסיק משולחן ארוך. שולחן ארוך זה חומה, חומה, חומת ברזל, עד השמיים. רבי נחמן מברסלב אמר, אם תמצאו סתירה בין אחד מהספרים שלי לשולחן ערוך, תקחו את הספר שלי, תעשו ממנו כדור נייר ותזרקו אותו. אין. אין צדיק בעולם שיכול לחלוק לשולחן ערוך. אין. כתוב בשולחן ערוך אסור והוא יעשה מותר. אין.
אם תראו כזה דבר, צריך לקום מיד וללכת. אבל אם אדם מותם, יש לו תמימות, הקדוש ברוך הוא איתו. וזה הנקודה מבחינת ההתחברות, אמת ואמונה, ובזה תלוי הגאולה. וזהו יכול שיהיו התלמידים לומדים ואין מבינים. תלמוד לומר, ערכם לפנים כשולחן ערוך. זה מבחינת הגאולה, שלעתיד יתגלו כל החוכמות כשולחן ערוך. בגאולה כל מה שאנחנו לא מבינים היום בשכל, כי קשה לנו. במקום שמסתיים השכל, שם מתחילה האמונה. מה מבטיח לנו השם יתברך? ומלאה הארץ דעה את אדוני, כמים לים מכסים. יהיה דעה, אז כבר לא נצטרך אמונה. היום יש ניסיונות. היום יש לנו ניסיונות. השם אוהב אותנו, לא אוהב אותנו, תראה מה קורה לנו. אם אנחנו צריכים להישאר בארץ ישראל, למה מתים לנו חיילים, למה ככה, למה... קושיות. כשיבוא משיח, הכל יהיה ברור. למה זה קרה? אנחנו לא יודעים כלום היום. אבל כשזה יהיה ברור, לא יעזור לחילונים לחזור בתשובה אז. כי זה ברור. מה חידשתם? פשיט, אתה יכול לא לחזור בתשובה בכזה מצב? על מה מגיע לך פרס? על מה? לכן, אשרי, מי שחוזר בתשובה בעודו, איש, אשרי איש יראה את השם בעודו איש, כשעדיין יש את התסיסה, יש את היצר הרע, יש את הקושיות. עכשיו, יש פה הרחבה על התורה הזו. התפילה היא בחינת אמונה, ובחינת הניסים. כי נס למעלה מטבע ולזה צריך אמונה. עיין שם, ובשביל זה התפילה מסוגלת לזיכרון, כי תפילה הוא מבחינת אמונה, ושיחה הוא עניין שהיה לפנינו דבר מה, ונשכח והעבר מאיתנו. אנחנו הסברנו, שמה, שהעמלק זה מבחינת שכחה. פגם באמונה זה שכחה. ישמר לך, פן יסור לבך, ורם לבבך, ושכחת את השם אלוהיך. כל העזיבה של השם, היא שכחה. כל הפגמים בעולם נובעים מנקודה של שכחת השם. ולכן גם ניאוף מגיע משכחה. ניאוף מביא לידי שכחת התורה. ציצית מה זה? זה תיקון לניאוף. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. מי שטר אחרי ליבו ועיניו, אולי אין לו עיניים לקדושה, אין לו זיכרון. יוסף הוא זיכרון. כל כולו זיכרון. ויזכור, ויקיר יוסף את יחיו, והם לא יכירו. איך הם לא יכירו? הם פגמו, הוא לא פגם. הוא ידע את כל הסדר. איך אין בהם? אחד, עשרה אחים, אף אחד לא מזהה אותו. 17 שנה לא ראית את אחיך. אתה לא מזהה אותו לפי התפיית קול? כשראה יוסף שהם הלא הכירו, הוא הבין שהוא צודק. עד אז היה לו חלומות. צריך לדעת, זה לא זה שהם באו לפניו והשתחוו, שיוסף הבין שהוא מלך, שבאמת קיים. כשהוא ראה שהם לא הכירו, הוא הבין שהוא במעלה יותר גבוהה. הוא הבין שהוא במעלה יותר גבוהה. וזה מה שאומר... אומר רבינו, אתה רוצה ניסים? תאמין. אתה רוצה להאמין? תתפלל. הבנו מרב חיים וולוז'ין, שהתפילה היא לחזק בנו כוח האמונה, היא לא לבקש מהשם. ומעתה תראה נפלא בדברי רבותינו, מם וסמך שבלוחות בנס היו עומדים, כי מם ובחינת השכחה. ועל זה אמרו, אין דומה השונה פרקו 100 פעמים. סליחה, מם סמך. מם סמך הוא מבחינת שכחה. מס, מילים אותיות מס. מם סמך. מם וסמך כמה זה 100 בגימטריה. חז"ל אומרים, אינו דומה
שונה פרקו 100, שונה פרקו 101. מאה, אדם יכול לשכוח. 101, אומר רבנו האחידה, בשם הקדמונים, שאם אדם לומד 101 לא שוכח לעולם. אז רבנו אומר שמאה ואחד זה זיכרון, לא מאה. אם כי בשם אחידה כתוב, הגמרא אומרת, מה ההבדל בין מי ש... אומרת הגמרא, ושמתם וריתם, תראו סימן, בין עובד אלוקים לאשר לא עבד, אומרת הגמרא, בין עובד אלוקים זה השונה פרקו מאה ואחד, לבין אשר לא עבדו זה השונה פרקו מאה. כבר אמר שתגיד לי, זה אחידה. זה למד 100 פעם את הגמרא, את הדף, אתה אומר לא עבדו. הוא למד 101 פעם, נקרא עובד האלוקים. למה? אחד. אומרים יש קבלה מגדולי אשכנז, שאם אדם לומד 100 פעם, לא שוכח לעולם. נמצא שההוא אומר, אני כבר לא, אני לא צריך ללמוד עוד. למה אני צריך ללמוד? אני לא אשכח. אבל העובד השם, לומד לשם שמיים 101, אפילו שהוא לא צריך. זה לא ישכח ממנו לעולם. זה נקרא עובד אלוקים, אבל רבנו אומר נקודה אחרת. רבנו אומר שכתוב בגמרא, מבואר בגמרא, שמאה זה עדיין שולט בו שכחה. במאה ואחד לא שולט. אפשר להתאים את זה, למה? מיכאל שר ישראל. מיכאל זה גימטריה 101. 101, אם תשימו לב, עכשיו אני אתן לכם חידוש אדיר. כתוב בילקוט הראובני, מי זה היה המלאך שנאבק ביעקב אבינו? מי זה היה? שרו של? שרו של עשיו. איך קראו לשרו של עשיו, אתם יודעים? מלאך מיכאל. מיכאל היה שרו של עשיו. עשה את יעקב, איפה נתן לו מכה? איך, תגיד בכל? גיד הנשה. מה זה נשה? שכחה, לשכוח. יש כוח, זה עניין של ברית מילה, קדושת הברית. נתן לו מכה. אומר הילקוט הראובני, בא הקדוש ברוך הוא ואמר למיכאל, איך פגעת במלאך שלי, בבן שלי, בדמות שיש לי למטה, מעתה אתה נהיה השומר שלו. ולכן, הוא הרשה לעצמו לשנות את השם ליעקב אבינו, נתן לו את האל של מיכאל, לא יעקב, כי שרית עם אלוהים, ונעשה מאותו יום שמה שלו. מאז כתוב מיכאל יהיה שרכם, כתוב הנביא. ובזה אני ממתיק את הדברים של רבנו. רבנו אומר שמאה ואחד זה בחינת זיכרון, מאה לא. למה? כי מיכאל הוא היכה איפה בגיד הנשה, נשה זה נשייה, שכחה. הוא ריפא את המכה שהייתה ליעקב. אז מאה ואחד זה בחינה של רפואה, למעל המכה של השכחה לנשייה. ולכן 101 זה בחינת זיכרון. מם, סמך זה בחינת שכחה. והדברים מתוקים. וזה מה שאומר רבנו, כי מם סמך הוא בחינת השכחה, ועל זה אמרו רבותינו. זכרנו לך, אין דומה שעומד לפרקו 100 פעמים ל-100 פעמים ואחד, כי מס וגימטריה 100 ועד 100 שולט השר של שכחה. עכשיו אם תשימו לב, כל זה מתחבר, למה? כי רבנו אמר שנס צריך אמונה. ואמונה צריך תפילה. וזה בדיוק כל הסיפור של יעקב אבינו, שהוא מתפלל לפני שהוא פוגש את עשיו. ויירא יעקב, ויצר לו, מתפלל. וזה שהם תיקו רבותינו זכרונם לברכה, מם וסמך היינו מס, מם סמך שהוא בחינת השכחה, בנס היו עומדים, כי נס הוא הפך השכחה. כי ניסים מבחינת התפילה, מבחינת אמונה, שיהיה הפך השכחה. ודעה, כי ציצית שמירה לניוף. על שכם שניהם, כתוב שיפת ושם לקחו את הטלית כדי לחסות את ערוותו של נוח. שמו את זה על שכם שניהם, זה בחינה ציצית. הלא אחיך רואים בשכם. היינו בחינה ציצית שהיא שמירה לניוף. והוא בחינת שמירת הברית שהיא בחינת יוסף. על כן אמר יעקב ליוסף, הלא אחיך רואים בשכם שהוא בחינה שלך, לך ויש לך עליהם. וזה מה שהסברתי, וזה מתקשר כמו מקשה אחת עם מה שאמרתי לכם.
שלכן יוסף ראה אותם, הוא יכירם והם לא יכירו. כי כל העניין שלו הוא זיכרון, אמונה, ניסים. יוסף הצדיק, איזה ניסים, פילי פלאות נעשו לו. בכל מקום שהוא הולך, השם איתו. בבית סוהר, שר בית הסוהר אוהב אותו. פוטיפר, פוטיפר אוהב אותו. פרעה, פרעה אוהב אותו. אי אפשר שלא לאהוב את יוסף. למה? יש עליו חן. גם אם הוא בעוני הכי גדול, מי ששומר על בריתו יש לו הוד דקדושה. היסוד שלו טהור. כולם נמשכים אליו. למה? כל דבר בבריאה רוצה לחזור ליסוד שלו. יש לנו את הארבע היסודות, ארבעת היסודות הידועים בפילוסופיה, גם בקבלה, ארמה, אש רוח מים עפר. כל דבר רוצה לחזור ליסוד. אם תיקח את הכוס הזאת, תשאיר אותה 2,000 שנה סגורה בתוך מערה. עוד 2,000 שנה אתה תבוא, אתה תמצא את הכוס. אין תולעים, אין אוויר, אין כלום. יש אטומים פה, מיליוני אטומים, מיליארדי אטומים, שהם רצים במהירות עצומה ונוראה של אטום, והם רוצים לפרק את הכוס, לחזור ליסוד שלהם. הם צריכים לחזור ליסוד שלהם. אז היסוד, מי ששמור ביסוד, כולם אוהבים אותו, כי רוצים לחזור ליסוד. אז כולם נדבקים בו. ולכן הצדיק נושא חן בעיני כולם. אסתר המלכה הייתה מבחינת יסוד. לכן ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. כל אדם ששומר בריתו, כל מה שהוא אומר דבריו נעשים, הוא כמו מלך. למה? שומר ברית. יסוד. כולם אוהבים אותך, אתה ביסוד. וזהו פירוש, ואנוכי נתרתיך סורק. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, למה את מתרחקת ממני? הלא, אנוכי נתרתיך סורק, כמו ענבים. כי הוא מקבל טיפי השכל של הצדיק על ידי עצה שמקבל ממנו, וזה סורק. בחינת שורוק, כמו שהסברנו בתורות הקודמות, שהוא 3 טיפין, כמו שכתוב בזוהר, והוא תלת מוחין. כי הוא עניין אחד, כי הטיפה באה מהמוח ומגיעה לכליות שהם כלי ההולדה שמבשלים הזרע. כן, השכל של האדם נולד גם כן במוח. הוא מגיע עד הכליות היועצות, הוא תלת מוחין ובחינת השמן לב העם, ואוזניו ועיניו, פן יראה בעיניו ובאוזניו ישמע ולבבו יבין ושב. כלומר, שאינו רוצה לדבק עצמו לצדיקים. זה הבעיה. בעיית הבעיות זה, יש לך ליקוטי תפילות למעלה, יש לך ליקוטי מוהר"ן. לא, ליקוטי מוהר"ן למעלה. כן. פה, פה, פה. כן, כן, כן. למעלה. מעל החפץ חיים, מעל החפץ חיים. כן. פה היית, היית גם. הנה פה. אומר רבינו, עם ישראל לא רוצה לשמור על הצדיקים. למה עם ישראל לא רוצה לשמור על הצדיקים? כי זה קשה לשמור על הצדיק בהתחלה. אתה בהתחלה מגיע לצדיק, אתה לא בבחינת אמונה. פתאום הצדיק אומר לך, אתה יודע? אתה רוצה שיהיה לך ישועה? הוא אומר, אל תעשה את זה ואת זה. ובעיקר מה הוא עושה הצדיק? הוא מוריד לך את התאווה. לפעמים בן אדם רוצה לעשות עם איזה שותף, איזה עסק. השותף אומר לו, מנסה לרמות אותו, לאחוז את עיניו. אני אתן לך ככה וככה ותנאים וזה. אתן לך מזכורת וזה. הוא הולך לשאול את הצדיק, הוא רואה את התאוות. כמו שאמר ידעיה הפניני, הוי הוי, יונה פותה, רואה את הבר ואינה רואה את הבחבר, את המחבר. היא מתקדמת, יש גרעינים, זרעים, היא רואה מה היא רואה? היא רואה זרעים, היא לא רואה את הרשת שתסגר עליה עוד דקה. יונה פותה, הצדיק אין לו נגיעה, הוא שאיבד את התאוות שלו לבורא. הוא לא מתפעל מתאווה, מכיסויים. הוא אובייקטיבי לחלוטין. מה הוא רואה? תועלת מול נזק. אתה לא רואה. אתה יודע למה אתה לא רואה? כי אתה כבר מדמיין שאם אתה תוסף את המשכורת שיהיה לך, אתה תוכל לקנות רכב חדש, אתה תוכל לשפר את הבית שלך. אתה כבר בללנד שלך. אז אתה לא... זה לא מדבר אליך. אף אחד לא יכול לדבר מול תאוות. בעיה. אבל הצדיק, האמת, הוא רואה. ראייה. ולכן מאוד קשה לעם ישראל לקבל בהתחלה דיבורים של
תראו את הנביאים, הצדיקים, הקדושים של עם ישראל. ירמיהו הולך בירושלים, צועק, ירושלים תחרב. זורקים אותו, שמים אותו בחצר המטרה, שמים אותו בבוץ, עד שכושי מנסה להציל אותו. תובע, תבעתי באבן מצולע, באתי באבן מעמיד. אוי ואבוי, כל זה כדי לא לשמוע דבר השם. בא אליו צדקיה בן כנענה, מכה אותו על פניו. את הנביא, אומר, באלה תנגח את הרם. כל מיני שקרנים, כל מיני עוזים בכוכבים, גם היום יש כאלה. מדברים, אומרים לראש ממשלה, אתה צדיק, אתה נשיא, אתה מלך השם. המלך, מחלל שבת, אוכל נבלות וטריפות. מה צדיק? מה אתה מבלבל את המוח? אבל הם משקרים. אז מי העם ישראל אוהב? את אלה שאומרים להם נחמות, אומרים להם אתם צדיקים. אז מי שאומר, אוי! מי שבוכה, מיילה, לא אוהבים אותו. אומרת הגמרא, רב שאוהבים אותו בעיר, זה לא רב. תבדוק אחריו, זה לא רב. רב, תודה, אוהבים אותו רק כשהוא נהיה זקן. לפני שהוא עומד למות, אוהבים אותו. היה אומר לי, זכרונו לברכה, אבא של גיסי שיבדל לחיים, הוא היה רב, קהילה של משדים, גרה אנשים, סוחרים, אבל הוא היה אומר לי, יעקב, חצי מהקהילה שלי, המשאלה שלהם זה שאני אמות כל יום. כל יום הם רוצים שאני אמות. אמרתי לו, רבי אליהו, 50% אתה אומר לי מהקהילה שלה רוצים שתמות כל יום, ואתה נשאר בקהילה, אומר, אתה יודע למה אני נשאר? כי 50% האחרים מוכנים למות בשבילי. אומר, זה מחזיק אותי. אבל זה הנקודה. אמן. הרבה פעמים בן אדם, אפילו תשימו לב, בן אדם לא מתקשר לרב. למה הוא לא מתקשר לרב? כי הוא יודע שהרב לא יפסוק מאותו, נכון? יש לו בעיה עם אשתו. אשתו אומר לו, אתה יודע מה? בוא נשאל אדם שלישי. לא, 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 לא. למה? אם אתה רוצה לשכנע אותה, עד הרבה. אם אתה חושב את הצדק איתך. למה הוא לא רוצה? כי הוא כבר, אם הוא ישאל, או יהיה בלגן, מי יהיה בה? הוא לא רוצה. זה הבעיה. זה מה שאומר הנביא ישעיה, השמן לב העם ואוזניו ועיניו. אז מה הוא אומר? הוא לא רוצה לראות בעיניו, הוא לא רוצה לשמוע באוזניים. הוא לבבו יבין ושב, הוא לא רוצה, פן יראה, יראה. זה יערוס אותו, הוא לא יוכל לעשות מה שהוא רוצה. איך אחד אמר לי פעם? באתי לדרוש באיזה מקום, הוא אמר, אל תדרוש דברי יראה. תגיד דבר אותי יפה על פרשת שבוע ותלך. אמרתי לו, למה? אומר, עכשיו זה חופשה של אוגוסט עכשיו, מה אתה תהרוס לי את כל החופשה? אחרי זה תגיד, דבר על העבירות. תן לי. אבל כשמדבק עצמו לצדיקים, הוא מקבל מהם עצה, אז הוא בחינת כליות יועצות, שהם כלי ההולדה שמקבל לטיפת מוח, המתחלקת לתלת טיפין, תלת מוחין, ואז יראה בעיניו, ובאוזניו ישמעו ולבוא יבין שהם, מבחינת השלושה מוחין, ושב ורפא לו וזהו ואנוכי נתרתיך סורק, כולו זרע אמץ. ייתכן שזה גם כן השלושה שריגים של החלום של שר המשקים, שיוסף פתר לו. שר המשקים נאמין ביוסף. יוסף אומר בעצם צריך אמונה, לב, עיניים, אוזניים. וזהו פירוש, אמר רבא בר בר חנה, רבנו חוזר ואומר, אמר לי אהותיה, פירש רשי, תשמעו טוב, עוד חידוש נפלא. מה זה תיה? זה הבדואי. אומר רשי, תיה בכל מקום סוחר ישמעאלי הוא. ואז מה? ישמעאל זה בחינת תפילה. למה נקרא שמו ישמעאל? כי שמע השם את זה. תפילתה. כמו שכתוב, כי שמע השם אלוניך, ותרגומו, הרי קבל השם יצלותיך, ובחינת אמונה. וזהו סוחר מלשון סחור, סחור, שהוא ראה את העקרבים שמקיפים את הר סיני, שהוא בחינת אמונה, ואמונתך סביבותיך. אומר רבינו, מסביב לאמת יש הרבה קשיים, שם צריך אמונה.
אדם צריך לסבב אמונה, והבוטח בשם, חסד יסובבנו. כולם מסביבו, הכל על הפנים אצלם. אבל הוא שבטח בשם, הוא נמצא בתוך אי. אתה יודע שאני מסתכל, אני מתבונן על ארץ ישראל, אם אנחנו מתבוננים, נכון? הרי אי אפשר להירדם בלילה. אנחנו ישנים, רוקדים, אוכלים, מטיילים, שבעה, כבשה בין 70 זאבים. אתה אומר, נכון, ריבונו של עולם. מה יכול למנוע את ה-500,000 להיכנס מכל הכיוונים? לשחוט את כולנו. מה? מה יכול למנוע מהם? מה? הרי הם כולם מוכנים למות, הם משוגעים. תגידו, 300 מיליון, נפתר את הבעיה הזאת פעם אחת. נקריב 2 מיליון. ניכנס, בלי סוף. מי ימנע בהם? מי? אומרים, איזה מזל שהם טיפשים. איזה מזל שהשם שומר עלינו. היה אחד פעם אחת רעה, כבשה. רואה ככה בדשא, אומר המדרש. והוא רואה מסביב 70 זאבים, רעבים. אמר אחד, איזה כבשה חזקה. אמר לו חברו, טיפש. תראה איזה רועה יש לה, יש לה רובה, ככה לרועה. הוא דרוך, כבר רק כמה זאבים, הם כולם רועדים ממנו. לכן הם לא מתקרבים. מה, אנחנו משהו פה? כלום אנחנו. הסתרת פניך? שעה אחת הכל קרס. שעה. שעה כל הגבול הדרומי קרס. שעה. אני נענו כמו בבית. הכל קרס, שחטו את כולם, מה? מה מונע מזה לחזור? אתם חושבים שזה לא יכול לחזור על עצמו? יכול לחזור בכל הגבולות. גם בעזה זה יכול לחזור. אם יתקרבו 50,000 עזתים לגדר, מישהו יכול למנוע באדם? לא. התשובה היא לא. השם שומר ישראל. אם אדם רק מתבודן, זה והבוטח בשם, חסד יסובבנו. הכל מסביב לא נורמלי. אבל הוא נמצא, איך זה נראה לכם נורמלי ש... תראו כמה המטבע האוקראיני שווה, לא שווה כלום. מדינה במלחמה, תראו מה קרה לסוריה. כמה אינפלציה. מה קרה לעיראק. דינר עיראקי היה שווה לדולר. תראו, באיראן, תומן. כמה היה תומן? היום אפשר להדליק בזה את התנור אם רוצים. ונזולה. ארץ ישראל עם כל הבלגן, המטבע שלנו חזק. סופרמרקטים מלאים, איזה שפע. אין באירופה את השפע שיש פה. מה זה סופרמרקט? אתה רואה את הקורנפלקס, אתה לא רואה את הסוף של הקורנפלקס. יש 40 סוגי קורנפלקס. אני מסתכל, אני משבח את השם, שאני הייתי ילד, היה בחנות, מיץ ענבים, את האדום הזה עם המרגלים, עם הענבים, היה שלייבוביץ, היה ערק, איזה 6-7, והיה אותם כמו בחנויות של הקומוניסטים. 300 בקבוקים, אותו דבר. היית נכנס פעם, זה כמו הסופרמרקטים ברוסיה. 15 מוצרים, ויש אותם על תור שלם. כן? היום, היצרנים, היבואנים נאבקים שתכניס, תן לי מקום קטן בסופר, הוא אומר, תביא אתה, תבוא תסדר את זה. בלי עין הרע, איזה שפע, אתה נכנס, אתה הולך למחלקת גבינות, 100 גבינות, נקניקים, איזה שפע, איזה ברכה. יהודי חוץ לארץ, הם מגיעים פה לארץ, הם משתגעים, הם רואים את זה, יוצאים להם, הם מתבלבלים לגמרי, אמרו לי, אמרו לי אנשים, מגיעים לסופרמרקט, אומרים, הנבלים, לא מאמינים, כי גם אצל הגויים אין כזה שפע, שתדעו לכם. ברוך השם, השם נותן לנו מכל המינים, שפע, עושר. מה זה? מי שפה בארץ ישראל זה אי של אמונה. מסביב יום הסער. אנחנו אי. הגבול עם ירדן סגור. מה אתה מביא משם מירדן? קש, מלפפונים. מה אתה יכול להביא משם? מה אתה יכול להביא משהו מלבנון? לא יכול. ממצרים מגיע משהו, מעזה מגיע משהו, מהרשת הפלסטינית. יש לך רק את הים מצד אחד, זהו זה. ויצרנו לעצמנו חיים לתוכן. השירות, איזה עושר יש בארץ ישראל.
כמות המיליארדרים שיש בארץ ישראל ביחס לנפש יותר גבוהה מבאירופה. אתה עולה בתל אביב, איזה מכוניות יפות, איזה עושר. זה כל זה ברכה של בורא עולם. והבוטח בשם חסד יסובבנו. מסביב זה לא מובן, לא מובן כלום. עם איזה נתונים אנחנו התחלנו? עם איזה נתונים? התחלנו מכלום. באו פה ב-1948, היישוב היהודי בארץ ישראל היה 600 אלף יהודים. תוך 4 שנים עד 1952, 2 מיליון יהודים. איזה מדינה יכולה לקלוט בעולם? פי 4 מהאוכלוסייה שלה תוך 4 שנים. תגידו לי, יש כזה דבר? אין דבר כזה. לא הייתה שום מדינה בעולם מאז היות העולם עולם, שהכפילה את עצמה בתוך 4 שנים בפי 4. משאבים. מי יכול לשם? ואנשים האלה באו עירום ועירייה. בנו להם קרוונים, בנו להם זה, לאט לאט שיצאו מעברות, מה לעשות. אבל, פלא, מי שמסתכל, צריך לקום ולרקוד כל היום לשם. אין לנו פה בארץ ישראל לא נשק, אטום ולא כלום. רק אמונה. יש לך אמונה? עולם שלם. של ברכה. וזהו סוחר. אהו תאיה אומר רש"י, סוחר ישמעאלי. סחור סחור, ישמעאל זה מבחינת אמונה, מבחינת תפילה. להיות ישמעאלי, ישמעאל את תפילתנו, קביל צלוטה. הכל מסביב תפילות. להתפלל על כל דבר. ואמונתך סביבותיך, וזהו פרסת כנפיך על אמתיך. כי ציצית דקדושה של כנפי מצווה ושמירת הברית, ובחינת זיווג דקדושה. אומר רבינו, וזהו פרסת כנפיך על אמתיך, לפרוס את הכנפיים, שזה אמונה על אמתיך. רבנו מפרש אמה, לא מלשון אמה, רות המואביה, אלא הברית מילה קרויה אמה. יש לה כינוי בתלמוד, האוחז באמתו. המסתכל, כן? כי ציצית לקדושה שהם כתפי מצווה ושמירת הברית, והוא מבחינת זיווג לקדושה, וזהו ששאל חגי הנביא, הניסה איש בשר קודש בכנף בגדו, ונגע בכנפו אל הלחם, כי פגם הברית העדר הלחם, כמו שכתוב בעד איש הזונה עד כיכר לחם. מי שפוגם בברית, במחשבה, אין לו פרנסה. כל הפרנסה של האדם, היא מגיעה משם, משום שזה המוחין, פגם טיפי המוח. זה לא רק פירורים, פירורים זה זרע שהולך לצד. כמו שכתוב בעד ישראל, כן, ואבן, ותשב ותן קשתו משם רואה אבן ישראל, אבן ובנים, מבחינת התפילה, יעקב ובניו. ממשיך רבנו ואומר, סגולה לחולה להסתכל על הציצית, אדם שחולה שיסתכל בציצית, ועשות בפסוק, הנה בנך יוסף בא אליך. כל אלו הטובות מרמזים על הציצית, דהיינו מיני נחותים והחולות והקשרים כמורה בפרי עץ חיים בשער הציצית. וזהו, הנה בנך יוסף בא אליך מבחינת ציצית, אמונה. על ידי זה ויתחזק ישראל וישר המידה. זה חידוש של רבנו בעץ חיים. אז כל הדברים האלה, בתורה הזאת יש יסודות אדירים. איך להתחבר לשם, איך להתחבר לצדיקים, מה זה אמונה, מה זה כוח התפילה. שזה ההולדה, להוליד בלב שלנו פרי חדש, פרי של אמונה. השם יזדקנו ויקרבנו. ויעזרנו הדבר כבוד שמו ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, שיהיו דברי תורה, לעילוי נשמת, דניאל, קריאות בנג'ילה, ולעילוי נשמת יעקב בן מזל טוב, ולעילוי נשמת אסתר בת מרים, סרויה, ולעילוי נשמת משה בן רבקה, רוח ה' תניחם בגן עדן. אמן.